אז אם גם אתם שוברים את הראש איך להסתדר עם העלויות הגבוהות של החופשה, יש אתר ישראלי חדש שמציע שירותים של החלפת דירות עם משפחות בחול. מעיין פרילוק, שלום. שלום סיוון ונוגה. אז החלפת בתים זה הולך ותופס תאוצה, ועכשיו יש גם גרסה ישראלית חדשה, נכון מעיין? כן, בעצם אתר אינטרנט חדש שנקרא קאזה ורזה, שהוא ישראלי, ומאפשר לנו בעצם להחליף דירות עם אנשים בכל העולם, כמובן בחינם. בכל אתר כזה שקיים עד היום, בעצם אנחנו נכנסים ואנחנו צריכים לשלם איזה שהם דמי מנוי בשביל שבכלל נקבל את הפרטי קשר של הצד השני, כדי שנוכל להחליף איתו פרטים, לראות אם הוא בן אדם אמין או הגון. אז צריך לשלם בדרך כלל $100-120 לשנה, ואז לפעמים מצאתם דירה, לפעמים לא מצאתם, לפעמים ירדתם מהרעיון ובסוף מצאתם איזה מלון זול, אבל את הכסף הזה שילמתם. האתר הזה מנסה לעשות משהו אחר ולתת לנו בעצם את האפשרות להתכתב עם אנשים בכל העולם בחינם, ורק אם מתבצע בסופו של דבר חילוף, אז נצטרך לשלם לאתר. אנחנו מדברים על החלפת דירות כנופש במקום מלון. בוא נעשה סדר. אנחנו שנים בבית של משפחה בחו"ל, והם באים אלינו. תגידי, זה לא קצת מפחיד? זה יכול להיות קצת מפחיד. אגב, בשביל זה נמצאת איתי כאן רוני, את החלפת כבר כמה דירות, נכון? באיזה מקומות? החלפתי בניו יורק, במנהטן, הייתי בדירה מקסימה. ולא דאגת שאנשים באים אלייך הביתה, ואת יודעת, יכולים לגעת לך בדברים, לחטט לך קצת? לא חששתי שהם יחטטו, גם דיברתי הרבה פעמים לפני עם האישה שאיתה החלפתי את הדירה, הייתה אישה בת 65, ודיברתי איתה והרגשתי שהיא ממש אישה שאני יכולה לסמוך עליה. הרגשתי כאילו איזה בת משפחה הגיעה אליי הביתה מרוב שדיברתי איתה. אז מעיין, בואי תראי לנו איך זה עובד. זה ממש פשוט, נכנסים לאתר הזה. בואו תראו איזה דירות, למשל, אתם יכולות להשיג ממש לחודשים הקרובים בחינם. למשל, יש לנו פה בית בדרום איטליה, 50 מטר, אתם יכולות לראות, אזור פסטורלי, יכול לארח עד 6 אנשים. הנה עוד דירה אחת בברוקלין, בניו יורק, עם חדר שינה וסלון, 60 מטר. הבית מאוד מאובזר, הם כותבים שם בכל מיני דברים. הבית גם שייך לשפית, אז בכלל מי שאוהב לבשל יכול לחגוג בו. ועוד למשל דירת 2 חדרים, הם כותבים שהיא חלומית, באוסלו, בנורווגיה, 50 מטר. ואנחנו גם יותר מוקדם בעצם פנינו ליזם של הסיפור הזה. שאלנו אותו, איך הוא בכלל, למה הוא חשב שצריך את זה? בוא נשמע. יש טרנד של סטארט-אפים שהם בעצם אפשר לתייג אותם ככלכלת שיתוף, sharing economy. Airbnb, Eat With, סטארט-אפ ישראלי, Car to Go. אז אנחנו רואים איזשהו ערך מוסף בכלכלת השיתוף, כי היא בעצם מייצרת ערכים שאנחנו מאוד מאמינים בהם, בין אנשים כמו פתיחות, אמון, וכל מיני דברים יפים שאנחנו רוצים בעצם לחזק ולהעצים. נחמד, מעניין, שווה התנסות. תודה רבה, מעיין. תודה רבה. תודה.